נולדתי ב-1937 בתל אביב. גרתי בתל אביב ברחוב המלך ג'ורג' על הדיזנגוף סנטר. גרתם בדירה חדר אחד? בחדר אחד. שבחדר הזה גם ישנתם? גם ישנו, גם אכלנו, גם אכלנו שיעורים, הכל היה שם, וגם הארון והכל. כשאת מסתכלת על תל אביב של היום ותל אביב של אז, מה ההבדל? אז היה מאוד שכונתי, הייתה צניעות, וברחוב הייתה רק מכונית אחת. אז אנחנו במשחקים פשוטים, בקלאס, וכל הדברים האלה, חבל. זה צולה מכירת דיזנגוף? מכירת דיזנגוף לפני שבנו את המזריקה. כי בכירת דיזנגוף תמיד היו מסתובבים צלמים. היה צלם. ומדי פעם היו לכם להצטלם. יש לי הרבה תמונות מכירת דיזנגוף. זה היה המקום שהיו לכם להצטלם, היה מסתובב שם צלם. זה אני, אילנה ורבקה. אבא שלי עבד בבניין, ואחרי זה הוא התחיל לעבוד בבימה. זה אמא שלי לקחה אותי ואת אילנה לגן החיות. אמא שלי הייתה אישה מאוד פדנטית, תנאים בלתי אנושיים, לגור בחדר אחד, כולם, מטבח משותף. ידעת שאימא שלך חולה? אבא שלי הסביר לי שהיא חולה וצריכה לנסוע לבית חולים בירושלים. ואסור לנו לבקר אותה. כי מחלה מדבקת, לא הייתה תרופה. את זוכרת שהודיעו לך שאימא שלך נפטרה? וואו, כן. זה קרה ביום חמישי, שזה קרה. וביום שישי, עם אבא של רבקה ויעקב, נסענו לירושלים עם מונית, מוקדם, מוקדם בבוקר. והגענו להר הצופים. אני כל כך זוכרת שחיכינו שם על יד חדר המתים, היה ממש בקצה שהשקיף על מדבר יהודה, וראינו את ים המלח. אני זוכרת שעמדתי ובכיתי, ופתאום ראיתי את המדבר ואת ים המלח בתוכו, והייתה אחרי זה לוויה שלך, הייתה בהר הזיתים ולא רציתי ללכת ללוויה. אילנה נשארה בבית, ואחרי זה היא הלכה לאונים, ואני מאוד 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 טיפלתי באילנה, מאוד. ואני זוכרת שהיה צריך לארגן לה את הבגדים, ולרקום לה, הייתי רוקמת לה על כל בגד אילנה ישראלי, וארגנתי לה את המזוודה עם כל הדברים, מאוד... ילדים שאחד הורים נפטר, הרבה פעמים הם נשים רציניים וילדים הורים. זה מה שאת זוכרת, שהחזיות מבוגרת קטנה? כן, ילדה הורית כזאת. מה שאני זוכרת, שאני הלכתי הרבה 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 שנים, ואני הרגשתי הרגשת אשמה שהיא נפטרה בגלל שאמרתי לה מילים לא יפות. שכעסתי עליה, אמרתי לה משהו שזה קרה בגלל זה. Toward the end of the Second World War, Canadian Hadassah decided to build a village for the rescued Jewish children of Europe. A real village with all the educational advantages of rural life. כשהגעתי להדסים, ובהדסים היו ילדים כמוני, שאחד ההורים נפטר, והיו המון ילדים ניצולי שואה. והחשיבה החינוכית הייתה שצריך להחזיר לילדים את הביטחון וצמחת החיים על ידי הרבה אהבה, הרבה יחס אישי, הרבה תרבות, הרבה אסתטיקה. זה היה מקום מאוד מאוד יפה. הייתה לנו מורה לריקוד שאתה בא כל שבוע והיינו מתאמנים. והיו שם ריקודים בחגים, ונתנו לי תפקיד ראשי, נתנו לי, וסולו, הרבה סולו לעשות. בריקוד? בריקוד, וגם בהצגות השתתפתי. היינו חברים טובים. ילדים היו, אני לא זוכרת שהיו מציקים או מתעללים, אני לא זוכרת דברים כאלה. איך משם הגעתם לנבאו? איך הגענו? איך את הגעת לנבאו? התארגנה קבוצה של בנות שרצה ללכת לנחל, לקיבוץ,
והגיעו מנבור, וכאן כבר, אנחנו הגענו לנבור ראשונה אחרי זה. כשהגעת לנבור, מה היה פה? היה פה שממה. אני זוכרת שבאנו, התושבים העיראקים עזבו, כזה מוזנח. היו תנאים נורא קשים, וגם לא היה חשמל, היה גנרטור. ושהיו מכבים את הגנרטור בשתיים, וזה היה עלתה מוחלטת, ממש מוחלטת. אז לא פעם היו מגיעים מסתננים ירדן, והם באו לגנוב את, את הכבשים. פעם הלכנו לשמור, היה כבר חושך, והלכתי עם בחורכת, עם אמירה, ושמענו שהכבשים יוצאו, היה חושך, חושך, חושך. והתחלנו לראות באוויר, כי חשבנו שבאו גנבים. הסתבר לא גנבים ולא ציפורים, פשוט לא סגרו טוב את השער, והכבשים יצאו, אחרי זה אספו אותם. מתי פגש פה את אבא אחרי כמה זמן? אבא, מה התחילה? היו כאן הרבה חבר'ה צעירים, והיו כאן חתונות וחברויות. היו 80, ואנשים צעירים, זה... מה את זוכרת מהחתונה? הייתה סככה מפחים. היו מנקים את זה, מקשטים את הקירות של הפח, מביאים שולחנות ארוכים ובמה, ושם הייתה חתונה. ונורא שמחנו, הכל היה נורא נורא פשוט, אבל נורא היה לנו טוב בזה, לא... אני לא זוכרת שזה היה דבר כל כך חשוב. היה שמח? היה מאוד שמח, והיו הופעות וזה. אהבת את המסגרת הזאת שהיא הרבה חוקים, או שהיו מקומות שזה קצת היה לך קונק? בדרך כלל הסתדרתי עם זה. אם אני נעה משותפת. הסתדרתי. בדיעבד היום אני חושבת שזה... זה הייתה חמצה. מה חמצה? שילדים היו בבית ילדים, ולא נוצר קשר מספיק בין אחים, ובין ההורים ובין הילדים. ויותר ישן בבית. ואז אתה היית, שיפצו את הגן, ואני לא יודעת אם אתה זוכר, ישנת יחד בחדר הקטן הזה, אחד על הרצפה עם מזרון ואחד על המיטה, והייתם ביחד, זה היה אידיליה. ראינו, אז ראינו כמה שאנחנו מפסידים ממש. קפיתי, זה היה פיקשוש. למרות שהיחסים ביניכם היו טובים, אבל אני שוכנת שאם הייתם יותר שעות ביחד, יותר... אז אני נותנת יותר מכות. לא, לא בהכרח. לא בהכרח. יש משהו שאת רוצה להגיד לנכדים? קודם כל שאנחנו מאוד... לא, תגידי, אני רוצה להגיד לנכדים לצלחים. אני רוצה להגיד לכם שאנחנו מאוד שמחים שאתם באים אלינו. אנחנו מאוד נהנים. לראות איך אתם משחקים, איך אתם נהנים להיות פה, שאתם אוהבים להיות פה, ואנחנו אוהבים אתכם, לראות אתכם משחקים, נהנים, ואפילו שקצת רבים וקצת מרומה, אבל אנחנו מאוד מאוד אוהבים את זה, ואנחנו מקווים שאתם אוהבו גם להיות כאן, ליהנות מהדברים הפשוטים שיש כאן, שאין אותם בעיר. אפשר לטייל להר, וללכת לבריכות דגים, ולכת לבריכה, ולנסוע לאופניים במדרכות, וזה מאוד מאוד משמח אותנו. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket. Got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Oh, I can't take my eyes off of it. Moving so phenomenally. You're more like the way we rock it. So don't stop. And under the lights when everything goes. Nowhere to hide when I'm getting you close. You when you dance, dance, dance. I feel a good creeping up on you, so just dance, dance.
just rushing on, cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet, I feel that hot blood in my body when it drops, ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally, you're more like the way we rock it, so don't stop, stop, stop. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance still. Good, good creeping up on you, so just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling, so just dance.